תמונה מלאה בעיקרון. למה אתה לא יכול לראות את התמונה המלאה? למה בן אדם לא יכול לראות את התמונה המלאה? כדי לראות את התמונה המלאה, אתה צריך לצאת ממנה. עכשיו, אם אתה עדיין קיים, אז אתה לא יצאת ממנה. כי אם נגיד עכשיו יקחו את הבן אדם, יוציא אותו החוצה ונגידו לו תסתכל. עכשיו, הוא לא רואה את התמונה המלאה. למה? כי יש תמונה יותר גדולה, שמכילה בתוכה אותו ואת מה שהוא רואה. אז הוא לא רואה את התמונה המלאה. אתה לעולם לא יכול לראות את התמונה המלאה. יש רק דרך אחת שתראה את התמונה המלאה, אם יעלים אותך. אבל אם מעלימים אותך, אז אתה לא יכול לראות את התמונה המלאה. כנראה לגבי כל תהליך, אתה לא יכול להסתכל על עצמך, אה? למה מעלימים אותך, אתה לא יכול לראות את התמונה המלאה? כי אין מי שיראה. כאילו, אם יחברו את סך כל הדברים איתך, אז אין אותך, אתה מבין? כאילו? עכשיו, דוגמה נוספת. אז לכן אתה לא יכול לראות את התמונה המלאה. עכשיו דוגמה נוספת. בן אדם לא יכול לראות את מה שהוא היה לפני שהוא היה. למה? כדי לראות את זה, אתה צריך לחזור להיות שם. אבל אם אתה חוזר להיות מה שהיית לפני שהיית, אתה לא יכול לראות, אין אותך שתראה את זה כאילו. או לדוגמה, בן אדם לא יכול לראות מה היה לפני בריאת העולם. למה? כי לפני בריאת העולם לא היית קיים. אז איך תראה מה לפני בריאת העולם? כאילו, איך אתה יכול? כאילו, אם נחזיר אותך למצב של שם, אז אין אותך שתראה את זה. אז עדיין לא תהיה קיים. ולכן, לא יראה, נהיה אדם וחי. אין אפשרות גם לחיות, גם להיות קיים. וגם לראות את אלוהים. אין אפשרות. אפשר להגיד, אפשר להבין כאן ש... זה נכון. ברור שיש אפשרות. כן, אבל זה מסביר למה חשבו שאין אפשרות. כן. אז מה אפשר להגיד? שלוגית זה נכון, אבל אנחנו לא מתחילים בלוגיקה, או שגם אפילו לוגית זה לא נכון? לוגית זה לא נכון. גם לוגית. כי לוגית הכל יכול להיות. סתם, ברמת ההגדרה, בעיקרון הכל יכול להיות גם לוגית. כן. טוב, עכשיו שימו לב. בתנך שאמרו לא יראה לנו וחי, התכוונו כפשוטו. אם אתה חי בגוף, אתה לא יכול לראות את אלוהים, אוקיי? וזה הפירוש הכי נחות, הכי נמוך של המשפט הזה. למה הפירוש הכי נמוך? כי הם חשבו שאם אתה יוצא מהגוף שלך, אתה כן יכול לראות את אלוהים. אבל זה סתם כאילו קשקוש, כי אם אתה מבין מה זה אלוהים, אז אתה לא יכול לראות אותו לא עם גוף ולא בלי גוף. לא משנה איך צורך את הגלגל, כי אלוהים הוא אינסופי. ואם אתה קיים, אז אתה לא יכול לראות אותו, כי אף פעם לא יהיה אינסופי. אלוהים הוא אינסופי. ולכן אף פעם אתה לא יכול לראות אותו. כי אם אתה רואה אותו, אז זה שניים. אז הוא לא אינסופי, אז לא ראית אותו. גם אם מה שתרצה אתה לא יכול לראות אותו. אלא אם כן אתה נכנס. שנייה. לכן בעיקרון לא יראה אדם וחי, זה לא הכוונה מה שהתכוונו בתנ"ך. זה לא יראה אדם וחי, הכוונה היא שאין לך אפשרות להבין את האינסוף תוך כדי שאתה קיים. כמו שהראינו קודם כל מיני דוגמאות. ואף על פי כן, זה הספר הזה מסביר להיות אלוהים. לא רק שאתה יכול לראות את אלוהים, אתה יכול להיות אלוהים. ונשאר בחיים תוך כדי. להיות אלוהים זה לא להיט. נכון, כי אתה תוך כדי יכול גם להישאר בחיים. טוב, הבנו? אז אוקיי, כי לא יראה אדם וחי, הוא רק אצל מי שרוצה לצאת ידי חובה, שאז כאילו עשה, מה הכוונה? ביהדות יש משפט שאומר, מי שרוצה לעשות מצווה ולא יצליח, כאילו עשה את המצווה. עכשיו, מי שרוצה לצאת ידי חובה, אומר, טוב, תראה, אני מאוד רוצה להבין את עצמי. אין אפשרות, טוב, מה נעשה? אין אפשרות, לא יכול להבין את עצמי, יש לו הוכחה אפילו שאי אפשר להבין. טוב, אין אפשרות, מה, אני מתווכח? המציאות לא רוצה שתבין, הנה, יש אפילו לוגיקה שאתה לא יכול גם להבין את עצמך. נגיד, אני שואל מישהו, למה אתה רוצה את מה שאתה רוצה? הוא אומר לך, אני לא יכול להבין, כי כל מה שאני אין לך, אתה תשאל אותי למה. טוב, אתה רוצה לצאת את החובה? אין בעיה, כאילו עשה, בוא נעשה, כאילו הבנת. אי אפשר להבין, אז כאילו הבנת. אבל מי שרוצה את המצווה עצמה, מי שאומר, לא, אני לא רוצה לצאת ידי חובה, אני רוצה לעשות את זה, אני רוצה להבין את הדבר. לא מה זה, כאילו הבנתי. אני רוצה להבין את זה. שמי שרוצה את השגת האין סוף עצמה, מי שרוצה, אומר, לא, אני לא רוצה שתגיד לי, שתסביר לי למה אי אפשר להבין את עצמי. אני רוצה להבין את עצמי, לא אכפת לי מה אתה מסביר לי שאי אפשר. אני רוצה להבין את עצמי. אבל אי אפשר, לא אכפת לי שאי אפשר, אני רוצה להבין. אז אתה תבין. למה? יכול להיות שהוא טיפש, כן, הוא טיפש. הוא טיפש. מבין שאי אפשר להבין ואתה רוצה להבין. מצד שני הוא גם חכם. כן, לא, בצד הזה אני מבין. במקרה אבל, הוא הלא טיפש, כי במקרה כן אפשר. כי אם היית אומר, לא, כי אם אתה אומר, תראה, השכל שלי אומר לי שאי אפשר, אז אי אפשר. זה טיפש. שאתה מאמין לשכל שלך, מה אם השכל שלך אמר שאי אפשר, אז אי אפשר. אבל אם אתה חכם, אתה אומר, רגע, נכון שהשכל אמר שאי אפשר, אבל אולי אפשר בעוד וריאציה,
אם אתה חכם, אז אתה אומר, או, הנה, אז אפשר. כן, אבל כל עוד יש אי אפשר, ולמה? למה את לא מכיר את חוץ מהסוף? אף אחד לא אמר שאתה מכיר, אבל אתה לא מתעש מלחפש. אבל אתה, כשמישהו אומר, אם השכל אמר אי אפשר, הפסקתי לחפש. זה מה שאתה אומר, לא להתייאש לחפש, רק אני רוצה להבין את המכניזם של זה, כי... כי כשאני מחפש, יש בזה שכל. לא, לא, בשכל עצמו אתה מבין שיכול להיות שהשכל דפוק, נכון? ולכן עליך להמשיך לחפש, למרות שהשכל אמר לך שאי אפשר להאמין. אבל חיפוש זה שימוש בשכל. לא בהכרח. חיפוש, שימוש בשכל. האם הבנת בשכל את השכל? מסכים איתך בעיקרון. בסדר. אבל בשכל, אף פעם אתה לא מבין עד הסוף בשכל. כשתבין עד הסוף בשכל, תגלה פתאום את הפרצה שאפשר להאמין בלי שכל. כשתבין עד הסוף בשכל, את מה? את מה שאתה רוצה. אם תבין עד הסוף בשכל למה אי אפשר להבין, אפילו את זה, אם תבין עד הסוף בשכל, אם תבין עד הסוף בשכל למה אי אפשר באמצעות השכל להבין את המציאות בשלמות, אתה תבין אותה בשלמות. אבל בתנאי שאתה תיקח את כל השכל שלך ובכל השכל שלך תנסה להבין למה אי אפשר להבין את המציאות. כל זמן שאתה אומר, הנה הוכיחו לי לוגית שאי אפשר, אז אי אפשר, בסדר, לך, עשה, כאילו עשה. אבל אם אתה אומר, לא, אני חייב להבין בדיוק למה אי אפשר. מה זאת אומרת אי אפשר? רוצה להבין בדיוק למה אי אפשר. אולי כן אפשר, אולי אפשר ואני לא יודע איך, בשכל. חייב להיות כן אפשר. אם אתה תתעמק בשכל להבין למה אי אפשר, למה אי אפשר, זה יגרום לך להבין. בשכל. למה? כי כדי להבין למה אי אפשר, אתה צריך להבין את מהות השכל. אמרת? אם אתה תדמק להבין את מהות השכל, אתה תבין את משהו לפני השכל. אפשר לומר משהו? כן, זה לא טוב. ואת זה אני מבין בשכל? אז תעיף את הזה. אותו תעיף את זה, כן. אני אומר, כאילו, כל עוד יש, כל עוד כשאומר אי אפשר, אתה לא יכול להגיד אי אפשר בלי האפשר. יש ולו אפילו חוט השערה של אפשר. אם לא, אז לא אומר אי אפשר. נכון, ולכן אי אפשר. ולכן גם אפשר. אולי. לכן צריך לבדוק. בסדר, אז מה אמרתי? תבדוק עד הסוף. טוב, אז מה אמרנו? אמרנו ככה, אפילו לא יראני אדם וחי, זה רק אצל מי שרוצה לצאת ידי חובה, שאז גילו עשה, אבל מי שרוצה את המצווה עצמה, אז הוא יצליח כן לראות את אלוהים, כן להבין את עצמו וכו' וכו'. אז פה כתוב, מי שרוצה את המצווה עצמה, שרוצה את השגת האינסוף עצמה, אז אצלו יש חשק, חושק ונחשק. כי כל דבר בעולם מתחלק לשלושה חלקים, והם, מי ממשיך? כן, דבר, כן. יש פה משהו שאני לא מבין, כתוב, ואין דבר עומד בפני הרצון. הכוונה היא שאם אני יודע את שורש הרצון, אז בעצם אדם יכול להשיג בכל... איפה זה כתוב פה שאם תדע את שורש הרצון? זה אני אמרתי בעל פה, אבל פה כתוב שאם תרצה ברצון אינסופי. נכון. בסדר, אז אמרנו, אבל אני הבנתי איך אני ארצה ברצון אינסופי, אם אני אבין את הרצון הראשון. לא כתוב איך. כתוב פה איך לרצות ברצון אינסופי? לא, זה לא הפרק. יש פרק אחר שמסביר איך לרצות ברצון אינסופי. אתה איתי? בכל זאת, כן, אבל בכל זאת אמרת, וזה בעל פה נכון, שאם אדם ירצה, באמת משהו, שזה אחד, שזה כן כתוב פה, שזה כן, כן. אז יהיה לו אותו כל מה שהוא רוצה. מה שאתה רוצה. אוקיי. עכשיו, זה לא מובן לי, כי אם אני אלך לרצון הראשון, אז אני אגלה בעצם שמה שאני רוצה כרגע, זה בדיוק מה שהרצון הראשון רוצה. אז לא יהיה לי מה שאני רוצה באמת. לא, הרצון הראשון שלך. קודם כל, תלך לרצון הראשון שלך. מה הרצון הראשון? שכן, שלי. כן. נו, אז זה הראשון. לא יודע איפה הוא נמצא, אבל אני עושה ככה, כי... לא, לא. אבל אז אני רואה שמה שיש לי עכשיו, מה שקורה לי, שיש לי, לא משנה, סטייש, לא משנה מה, זה בדיוק מה שאני רוצה. אז נכון, אז... אין לך, קיבלת. אז... אני אומר, מה תרצו, תקשיב, המציאות היא טובה. עכשיו אני מדמיין שאני רוצה איזה משהו. יש לי שאלה. אם נגיד, הבן שלך, נגיד, אומר לך שכואב לו היד. אוקיי. אתה רואה שכואב לו הרגל. טוב. אז אתה מביא לו תרופה לרגל. הוא יכול להתלונן למה הבאת לו לרגל ולא ליד. לא, כי מה הוא באמת רוצה? לרפא את הרגל, נכון? נכון. עכשיו, אתה, המציאות היא בדיוק מה שאתה רוצה. נכון. מה אתה רוצה? שהיא תהיה נגד מה שאתה באמת רוצה. כי אתה מולבל. לא. אז אני שאלתי בשביל לדייק את ההבנה שלי. הבנת נכון. אז
יש בדיוק את מה שאתה רוצה, רק צריך להכיר בכך. אבל אז, אם אתה בנקודת ההתחלה, בעיקרון אתה כאילו גם יכול לשנות. אתה יודע, כי בהתחלה גם הרצון משתנה כל הזמן. כן, הרצון יכול להשתנות. אוקיי, והם... והם לקרוא? כן. והם הרוצה... סלש, שווה. שווה חושק, הרצוי שווה נחשק, שהוא הדבר שאותו רוצים, והרצון שווה חשק, שמקשר את הרוצה ואת הרצוי שאותו הוא רוצה. אוקיי. ויש נחשק מעל... רגע, תעצור, מה זאת אומרת? כל דבר בעולם מתחלק לשלושה חלקים, לזה שרוצה את הדבר, שזה נקרא חושק, מי שחושק בדבר, הרצוי שווה הנחשק, הדבר שאותו רוצים, והרצון זה הדבר שזה החשק, הוא מקשר את מי שרוצה עם הדבר שאותו רוצים. כן, כל דבר בעולם מתחלק לשלושה חלקים, מי רוצה את הדבר, מה הוא רוצה ומה מחבר ביניהם. הרצון מחבר בין מי שרוצה לדבר שאותו רוצה. דוגמה, אני רוצה ללכת, אז אני זה רוצה. ההליכה. נכון, נכון, נכון. ההליכה זה הדבר הרצוי. ההליכה זה הרצוי. והרצון שלך ללכת, זה הרצון. אוקיי, ויש נחשק מעל נחשק. ויש נחשק מעל נחשק. והשפה פה, הביטוי פה, הוא בסך הכל הקבלה לטקסט בליקוטי מוהר"ן. יש אפשרות, אני יכול להסביר מה זה רצון? לא. מה שאתה מבין. אם אתה לא מבין בכלל, אתה בכל מקרה לא צריך לקרוא את הספר. אז אנחנו מדברים על מה שאתה מבין. תרכזו, הוא שאל אותי מה זה רצון, אמרתי לו, אם אתה לא מבין בכלל מה זה רצון, אתה בכל מקרה לא צריך לקרוא את הספר. ואנחנו מדברים לחלק בך שעדיין מבין מה זה רצון, כדי לשכנע אותו שהוא לא יבין. כן, ויש נחשק מעל נחשק. אז הוא לא יבין באמת. אוקיי, ויש נחשק מעל נחשק. ויש נחשק מעל נחשק. עמוד 111 למעלה, כן. ויש נחשק מעל נחשק. דהיינו. דהיינו, לכל דבר בעולם יש חשיבות אחרת. וככל שהדבר שבו חושק האדם גדול יותר, כך האדם צריך יותר חשק כדי להשיג את הדבר הזה. אז מה זה אומר בפשיטות? בן אדם רוצה הרבה דברים, אבל יש נחשק מעל נחשק. מה זאת אומרת? כל דבר שאתה רוצה אותו יש לו חשיבות. כאילו, נגיד, אתה רוצה להרוויח שקל, יש לזה חשיבות מסוימת, אז אתה צריך חשק מסוים. אם אתה רוצה להרוויח 100, מה חשוב יותר? 100? 100,000 או 3 שקלים? 100,000. אז כדי להשיג 100,000, אתה צריך יותר חשק. כאילו, בשביל להשיג 3 שקלים, מספיק קצת חשק. כדי להשיג 100,000, אתה צריך יותר, לפי החשיבות. וככל שהדבר שאותו אתה רוצה הוא יותר חשוב, ככה אתה צריך יותר חשק כדי להביא אותו, כן. אם לחיות זה נגיד הדבר הכי חשוב, אתה צריך הרבה מאוד חשק כדי להתאמץ לחיות, כי בתכלס בן אדם יש לו הרבה מאוד חשק לחיות, לכן הוא כל כך מתאמץ כדי לחיות. כי זה מאוד חשוב, אומרים, בשביל לחיות אני מוכן לעבוד יום יום. נכון? כן, ויש נחשק. נמשיך? כן. ויש נחשק שהוא מעל כל הנחשקים. שהיא כמובן השלמות של המציאות שאין שלמות גדולה ממנה. והחשיבות שלה היא אינסופית, ואין דבר חשוב מלבדו. מה זה אומר? אז מה אמרנו? אמרנו כל דבר בעולם, לא, אז בוא תקרא עוד זה, ומי שרוצה... ומי שרוצה להשיג את השלמות הזאת, עליו לחשוק בה בשלמות, והחשק צריך להיות כפי גודל הנחשק. ומאחר שהנחשק הוא בגודל אינסופי, כי הוא השלמות עצמה, לכן גם החשק צריך להיות אינסופי, שזהו רצון של אמת. עוד אחד. בכל זמן שיש לאדם עוד רצון, מלבד הרצון להשגת השלמות, הרי שזהו לא רצון של שלמות באמת. כי יש רצון, כי יש המון אמת, ויש את האמת שממנה כל האמיתות שאוהבות את כוחן, כי אם לא הייתה אמת אחת, לא הייתה שום אמת כלל. ובאמת האמיתות... בואו נעצור פה, שנייה. אז מה זאת אומרת? אמרנו, כל הדברים שבן אדם יכול לרצות אותם,